האדם הקדמון הפרה-היסטורי ישב לו במערה. צייר ממוטות ודינוזאורים רצה להדליק לו מדורה. נטל האיש כלי אבן עגולים, וזה בזה שפשף אותם בכוח, ושח! שבר את הכלים, שברו את הכלים, ולא משחקים, שברו את הכלים, ולא משחקים. והאדם הזה נע בכל מלא מבחור, אף פעם יהיה טוב, כן פעם יהיה טוב. אצל ונוס היא ונוס ממי לא כמובן. הוונוס אז אמרה שמולי ידיים, תור איטליאן, אם כי לא מתחילים. אז הוא נטל פטיש אחת ושתיים, ושח! שבר את הכלים, שברו את הכלים, ולא משחקים, שברו את הכלים, ולא משחקים. והפסל אז נהנה בכל מלא מלכו, פעם יהיה טוב, כן פעם יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. מפסגת הר סיני משה רבנו הבחין בכל הדור, הביט בעגל, הרים ידיים, מוזרח שבר את הלוחות. כבר נשברו בינתיים, לכן היום חוברים לי לדבדלי, להעלות קצת חרס בידיים, והופ! עושים כל שבר כלי, עושים את הכלים וכן משחקים, עושים את הכלים וכן משחקים. וכל חוקר הזה נח וכל מלא מחור, אך פעם היה טוב, כן פעם היה טוב, היה טוב.